בגלגל. אם את רוצה, אני יכול לעזור לך אחרי הלימודים. אני מעדיפה ללכת ברגע. יאללה, מזל טוב! מזל טוב! איזה בלגן היה אתמול במסיבה. אנסו את דן. כל המכללה בחקירות. אנסו סטודנטים במסיבה. שי ורמי רקדו איתה. אני פשוט לא מסוגל לדבר איתה. היי דנה, איך את מרגישה? יותר טוב. תודה שבאת. הילה, חייבים לפתור את העניין. כל כוח לכל זה. זה לא נורא, זה טבעי. תגיד את זה.